יש באמת בדיקה חדשה שנבדקת עכשיו של DNA חופשי בדם, שאפשר אחרי שמסיימים את כל הטיפולים, עם ניתוח, בלי ניתוח, לא משנה, לבדוק האם נשאר DNA של הגידול בדם, ואז אם נשאר DNA של הגידול, אז אולי להוסיף עוד משהו, אולי לעקוב יותר מקרוב, ואם אין DNA של הגידול בדם, להיות יותר רגועים ולהגיד שקרוב לוודאי שבאמת חיסלנו הכל, וסיכויי החזרה נמוכים מאוד מאוד. מדיקו, פודקאסט הבריאות, בהגשת פרופסור איתן פרידמן וטלי מצ. שיחות עם האנשים שעושים את הרפואה בישראל. כרבע מהחולים בסרטן המעי הגס מאובחנים כסובלים מסרטן הרקטום. בשל האנטומיה השונה של האזור הזה, הסרטן בעצם מתנהג מעט אחרת, וסיכויי החזרה שלו גדולים יותר גם במקרה של סרטן ממוקד ואחרי ניתוח. למרות שרוב החולים במחלה הזו הם מבוגרים, בשנים האחרונות מסתמנת איזושהי ירידה בגיל המאובחנים במחלה. המשמעות של זה, בין היתר, היא צורך בשינוי שיטת הטיפול, למשל עבור מטופלים שנמצאים עדיין בגיל הפוריות. בעשור האחרון, בזכות כניסה של תרופות חדשות לשוק, חל מהפך של ממש באופן הטיפול במחלה, וזו בעצם בשורה שהתחדדה אפילו עוד יותר עם כניסתה של תרופה חדשה, שאולי תאפשר אפילו ריפוי של המחלה. הזמנו לפודקאסט שלנו היום את דוקטור אסתר טחובר, מנהלת תחום גידולי מערכת העיכול אסותא רמת החייל, כדי לספר לנו על המחלה עצמה, על אופן הטיפול בה וגם על החידושים בתחום. אז שלום דוקטור טחובר וברוכה הבאה אלינו, שמחה מאוד שאת פה. תודה רבה. תשמעי, אני לא בטוחה שיש הרבה שיודעים לעשות את ההבחנה בין שני סוגי הסרטנים הללו, ולכן אנחנו נעזר בך ובידע שלך. מה בעצם מייחד את סרטן הרקטום מסרטן המעי הגס? אז אני אסביר, סרטן רקטום זה תת סוג של סרטן המעי הגס. בעצם, האוכל שאנחנו אוכלים נכנס לתוך הוושת, משם לקיבה, למעי הדק, למעי הגס, ובסוף יוצא מפי הטבעת. 15 הסנטימטר האחרונים של המעי הגס נקראים רקטום. מבחינת המבנה של הרירית, של השריר, אז זה חלק מהמעי הגס לכל דבר. גם מבחינת התאים של הסרטן זה אותו דבר, אבל מבחינה אנטומית, באמת זה שונה, בגלל שהכירורגיה הרבה יותר קשה. יש שם גם ניקוז לימפטי וורידי יותר מורכב, יש שם גם צפיפות של איברים, ולכן הכירורגיה שם קשה, ואי אפשר לרפא את זה כמו בגידולים אחרים של המעי הגס, אפשר לנתח וזה הכל, בגידולים של הרקטום, אנחנו יודעים שאם רק מנתחים, אז סיכויי חזרה גבוהים. כן. זה נתון, תראי, הנתונים לגבי סרטן המעי הגס באופן כללי הם לא מאוד מעודדים, גם מבחינת שכיחותו, הסרטן, אם אני לא טועה, השלישי, בשכיחותו בארץ. נכון, כן, בארץ. ולא רק זה, גם אנחנו רואים את המגמה המתחדדת מאוד של גיל המטופלים שהולך ויורד עד כדי גילאי 45, סדר גודל כזה, זה מאוד מאוד מדאיג. אלה נתונים שתקפים גם לגבי סרטן הרקטום? כן, גם לגבי סרטן הרקטום יש עלייה בשכיחות בצעירים, וזה באמת יותר קשה, כי הניתוחים יותר קשים, כי חלק ניכר מהחולים יצטרכו סטומה, שקית, שהצואה יוצאת דרך דופן הבטן, לפחות באופן זמני, וחלקם גם באופן קבוע. יש באמת את העניין של פגיעה בפוריות בעקבות הטיפולים. זה יותר מורכב מאשר סרטן המעי הגס, שאיננו ברקטום. נשמע ככה. תגידי, איך בעצם מאבחנים? איך מתנהל להליך האבחון? אז אנשים באים בעקבות בדיקות סקר, כמו בדיקות דם סמוי בצואה, או קולונוסקופיה, או בעקבות סימפטומים, שיכולים להיות שינויים ביציאות, דימום ביציאות, ירידה במשקל. הם באים לרופא או רופאת המשפחה שלהם, שמפנים אותם לבדיקת קולונוסקופיה. בקולונוסקופיה מכניסים צינור אחרי הכנה, אחרי שמנקים את המעי מתוכן, ומזהים את הגידול. ואם זה ב-15 סנטימטר האחרונים, אז זה נחשב ברקטום. ממש יודעים לעשות את ההבחנה באופן ברור לפי הצילום, לפי מה שרואים בממצאים. לפעמים, אם זה גבולי, אז לפעמים נעזרים ב-MRI או בדיקות נוספות, כדי להחליט אם זה רקטום או מעי גס שמעל הרקטום, מה שנקרא סיגמואיד, אבל לרוב כן, רואים שזה רקטום בבירור. הזכרת באמת במילה או שתיים את עניין הסימפטומים, מדובר בסימפטומים זהים לשני סוגי הסרטן? זה לא שני סוגים, זה תת סוג של סרטן המעי הגס. אני בראש שלי עושה את ההפרדה מאוד מאוד ברורה כדי להבדיל זה מזה, אבל בגדול זה אותם סימפטומים. הסימפטומים הם מאוד דומים, שינויים ביציאות, דימום ביציאות. אנשים הרבה פעמים חושבים שזה תחורים ולא מגיעים בזמן. עצירות, שלשולים, חשוב מאוד מאוד להיות ערניים, ותמיד עדיף להיבדק ולגלות שהכל בסדר מאשר לחכות. צריך גם לדבר על זה שאת יודעת, זה בסופו של דבר תחום או אזור בגוף. נכון. מאוד מאוד אינטימי. זה לא משהו שאנשים, זה לא גרון או יד או ראש או בטן אפילו. זאת אומרת, זה בהכרח אומר בדיקה פולשנית, חשיפתית. נכון. זה לא נעים.
נכון. מה שגורם בעיקר לאנשים נכון, אפילו לדחות. בדיקת הדם הסמוי בצואה, שזה כביכול בדיקה ביתית, רק שני שליש מהאנשים עושים אותה. כי מי רוצה להתעסק עם זה? נכון, וקולונוסקופיה, גם אנשים שכבר מופנים לקולונוסקופיה, רק שני שליש מתוכם עושים את הקולונוסקופיה. וואו. שזה גרוע מאוד. מאוד. ולכן מושקעים היום המון מאמצים בעולם בבדיקות שיחליפו לפחות חלק מהבדיקות של הדם הסמוי ואולי של הקולונוסקופיה בהמשך. המון בדיקות שיהיו בדיקות דם או בדיקות צואה, שלא צריך להתעסק עם זה יותר מדי, פשוט לוקחים דגימה קטנה ורואים אם יש שם גידול או לא. הבדיקות האלה עדיין לא מוכנות לשימוש. אבל זה כן נעשה, זה משהו שיושבים עליו, ששוקדים עליו. יושבים עליו מאוד קשה, כן. אני רוצה לנצל את זה שאת כאן, כדי להסביר למי שצורך כרגע את המידע הזה, עד כמה גדולה החשיבות שיש לגילוי מוקדם או לאבחון מוקדם של זה. לגמרי. אז במיוחד בגידולים של הרקטום, כמה שמגלים אותם יותר מוקדם, ככה סיכויי ריפוי הולכים וגדלים, וגם אולי אפשר לצמצם את הטיפולים. ולכן מאוד חשוב לגלות אותם כמה שיותר מוקדם. בעצם אנחנו כרופאים רוצים שאנשים יגיעו לפני שמתפתח סרטן, כשזה עדיין בשלב של פוליפ, ואז אפשר להוציא אותו, ואז לא יצטרכו שום טיפול, וזו המטרה שלנו. יש משהו שאדם, האינדיבידואל, יכול לעשות כדי לצמצם את הפגיעה, או בכלל את התפתחות המחלה הזו? להקפיד על אורח חיים בריא, משקל תקין, פעילות גופנית, אכילה בריאה, ולעשות את בדיקות הסקר לפי מה שקופת חולים ממליצה, ולהיות ערניים בכל מקרה של סימפטומים, לגשת לבדיקה ולהתעקש על קולונוסקופיה. כן. בכל גיל. ואם אפשר גם להתעקש להוריד קצת, להנמיך קצת את גיל הקולונוסקופיה, זה יהיה נהדר. אז באמת בארצות הברית כבר הורידו את הגיל הממוצע, את הגיל הרצוי לבדיקות הסקר לגיל 45, בארץ זה עדיין 50, אבל מאמינה שעם הזמן זה ירד גם בארץ ל-45. אני חושבת שיפה שעה אחת קודם. בואי נדבר על אופן הטיפול. איך מטפלים בזה? אוקיי, אז בסרטן הרקטום, מעט מאוד מהחולים יכולים לקבל ניתוח בלבד, רוב החולים כדי להחלים יצטרכו ניתוח וטיפולים נוספים. בעצם כבר הרבה מאוד שנים יודעים שאם עושים רק ניתוח, ברוב המקרים המחלה תחזור. ולכן לפני הרבה שנים הציעו את הרעיון של לתת הקרנה ואז לעשות את הניתוח. וראו שזה מוריד משמעותית את הסיכוי לחזרת המחלה. קודם הקרנה ואז ניתוח, זה מעניין. זה לא משהו שהוא שכיח. נכון. ראו שזה מקטין את הגידול, מוריד את הסיכוי לחזרת המחלה, לפעמים מאפשר ניתוח קטן יותר. ובאמת בשנים האחרונות יש 3 חידושים שמשנים את הפרדיגמה הזאת. אז נפרט אותם אחד. אחד מהם אומר שיש אפשרות טובה יותר לתת כימותרפיה וקרינה לפני הניתוח. כלומר, מה שהיינו עושים פעם, זה קרינה, ואז ניתוח, ואז כימותרפיה לרוב החולים. לכל מי שיש לו מחלה יותר מינימלית, היו מקבלים גם כימותרפיה אחרי. זה במידה והניתוח לא מצליח? או לא. זה בכל מקרה? בכל מקרה. ברגע שרואים שבניתוח יש יותר ממחלה מינימלית, היו נותנים גם כימותרפיה אחרי. וואו. ואז בשנים האחרונות התחילו לתת את הכימותרפיה לפני הניתוח. קוראים לזה Total Neoadjuvant Treatment. אוקיי. שכל הטיפול ניתן לפני הניתוח, ויש לזה 2 יתרונות מאוד חשובים. קודם כל, שיותר חולים יכולים לקבל את הכימותרפיה. כלומר, כל החולים שהיו מסתבכים אחרי הניתוח, לא יכלו לקבל כימותרפיה, והיו מפסידים טיפול יעיל. בטח. אז היום נותנים להם את זה לפני, אז הם יכולים לעמוד בזה הרבה יותר בקלות, והיתרון השני והחשוב, זה שב-30-40% מהחולים, המחלה נעלמת, ואפשר להימנע מניתוח. מדהים. נכון. זה ממש ווין ווין. ממש. אז החולים מקבלים טיפול כימותרפי וקרינתי, שהוא לא קשה לרוב, ויכולים להימנע מניתוח, לפעמים להימנע מסקית סטומה, להימנע מהסיבוכים של הניתוח, אז זה דבר מצוין. זה כן דורש מעקב צמוד, לאורך כמה שנים, אבל החולים שבאמת הגידול שלהם נעלם על ידי הכימותרפיה והקרינה, מרוויחים, שהם לא יכולים, לא צריכים ניתוח. מחקר אחר שהתפרסם ממש בחודש האחרון, הראה שבחלק מהחולים אפשר לוותר על קרינה. כלומר, יש חולים שיכולים להסתפק בכימותרפיה וניתוח. יש חולים שדווקא הקרינה זה החלק הבעייתי אצלם, לדוגמה באמת עניין הפוריות. כן. ואז הם יכולים לקבל כימותרפיה, ובחלק מהחולים, כלומר, אם הגידול הוא יחסית גבוה, ולא מאוד גדול, לא מאוד מתקדם מקומית, הם יכולים לקבל כימותרפיה, ואם רואים שזה נסוג חלקית, ללכת ישר לניתוח. וראו שזה לא פוגע בהישרדות שלהם, לא פוגע בחזרת המחלה, זה שהם נמנעים מקרינה. אוקיי. אז גם זאת אופציה שנחקרת בשנים האחרונות. אפשרות נוספת, שהיא בכלל נס, היא מתאימה ל3% מהמטופלים, אבל ה3% האלה יכולים לקבל אימונותרפיה, תרופה עם מעט מאוד תופעות לוואי, בלי כימותרפיה, בלי קרינה ובלי ניתוח. מה זו התרופה הזו? תרופה שמפעילה את מערכת החיסון כנגד הגידול. בינתיים מתפרסם מחקר של 12 מטופלים, שקיבלו את האימונותרפיה. הם היו חולים שהתאימו לזה מבחינה גנטית, שרק 3% מהאנשים מתאימים, ואצלם האימונותרפיה העלימה לחלוטין את הגידול, 100% הצלחה. וואו. הרעיון של החולים האלה זה שיש להם מוטציה בגידול, שגורמת לזה שהגידול שלהם לא מצליח לתקן את ה-DNA כמו שצריך,
ואז מערכת החיסון מזהה אותו בקלות, ותוקפת אותו, ולפחות במחקר הזה, הכל נעלם לחלוטין. זה עדיין בגדר מחקרי מלבד, או שזה כבר מיושם? אנחנו כבר מיישמים את זה במציאות, בגלל שאנחנו באמת רואים שיעורי הצלחה מאוד טובים גם במחקר וגם במציאות. זה לא בסל, כרגע זה ניתן במסגרת תוכנית חמלה, אבל נותנים את זה לחולים שלנו, ואנחנו כבר מתחילים לראות תגובות מדהימות. טוב, בעזרת השם, בקרוב זה גם יורחב מעל ל3%, את יודעת, זה נשמע כמו הפתרון האולטימטיבי, באמת... יש המון מחקרים שבאמת בודקים איך אפשר להרחיב את זה ליותר מ3%. כן, נכון. ממש, אני מתארת לעצמי שטובי המוחות עומלים על, את יודעת, על למצוא תרופה יעילה וטובה יותר, כי זה מה שעושים בסופו של דבר בתחום הזה. יש איזושהי דרך לנבא מי עתיד ללקוט שוב במחלה? אז הדברים הרגילים שזה הפתולוגיה, גם בסטייג'ינג, בגילוי שלב המחלה שנעשה לפני הטיפולים על ידי MRI, גם בתגובה לכימותרפיה שאנחנו רואים אותה בניתוח. זה הדברים העיקריים והחשובים, שאנחנו רואים מאיפה התחלנו ועד כמה זה הגיב, ולפי זה אנחנו יכולים לנבא פחות או יותר מה הסיכוי לחזרת המחלה. יש באמת בדיקה חדשה שנבדקת עכשיו של DNA חופשי בדם, שאפשר אחרי שמסיימים את כל הטיפולים, עם ניתוח, בלי ניתוח, לא משנה, לבדוק האם נשאר DNA של הגידול בדם, ואז אם נשאר DNA של הגידול, אז אולי להוסיף עוד משהו, אולי לעקוב יותר מקרוב, ואם אין DNA של הגידול בדם, להיות יותר רגועים ולהגיד שקרוב לוודאי שבאמת חיסלנו הכל, וסיכויי החזרה נמוכים מאוד מאוד. זו בדיקה שכבר מיושמת? זה עדיין, זה מיושם באנשים אחרי ניתוחים של המעי הגס שאינם רקטום, וממש עכשיו נעשים הרבה מחקרים בעולם שבודקים את זה גם באנשים אחרי ניתוחי רקטום. ההגברה הזו, ההרחבה הזו של אין המחקרים, אין הבדיקות ואין מתן התרופות, לפחות הניסיוניות, זה משהו שקורה בגלל שמבינים שהגיל הולך ויורד, שהפגיעה הולכת ונהיית נרחבת יותר, או שמדובר בסכנה ממשית, או מה הסיבה בעצם? אז יש כמה חידושים, יש את העניין של הבדיקות סקר הטובות יותר, כי הדבר שאנחנו אחרי רוצים זה למנוע, לא להיכנס לכל הפינות האלה של איזה טיפול ואיזה מעקב, אלא פשוט למנוע, שזה הדבר הכי חשוב, ובאמת, כמו שאמרנו, בזה מושקעים המון מאמצים, ולעשות בדיקות סקר טובות יותר. גם מבחינת הטיפולים, אנחנו מאוד רוצים להתאים את הטיפולים אישית לכל אחד, לא כמו שפעם היינו אומרים, אוקיי, כל האנשים בסרטן רקטום יקבלו אותו דבר, אלא לדעת שלחלק גדול מהאנשים אפשר לחסוך חלק מהטיפולים. ובצד שני, חלק מהאנשים צריכים תגבור של הטיפולים כדי שזה לא יחזור. סך הכל המטרה שלנו היא שיהיו בריאים, שאנשים לא יסבלו אחר כך מגרורות של המחלה, ובשביל זה צריך כנראה להבין טוב יותר את המחלה של כל אחד ואחד, ולתת לכל אחד בדיוק את הטיפולים שהם צריכים. רפואה מותאמת אישית, אני חושבת שזה הדבר, באמת, פני הרפואה באופן כללי לשם, פני חקר הסרטן והטיפול בסרטן ספציפית מאוד, ממש, אנחנו רואים את זה כמגמה. את עומדת בראש מרכז, ואני רוצה שככה בשתי מילים תספרי לנו על הפעולה שלו, וגם איך הוא בעצם מסייע לחולים שלוקחים בו חלק, משתתפים בו, מי עם שלביו, את יודעת, כל אחד ושלבו הוא. נכון, אז המכונים האונקולוגיים בארץ באמת מצטיינים, החולים מקבלים את כל הטיפולים שהם צריכים, ובכל המכונים יש ליווי של דיאטניות ודיאטנים, עובדות ועובדים סוציאליים, פסיכולוגים ופסיכולוגיות. אני אגיד נקודה אחת קטנה שקיימת דווקא אצלנו, שזה כזה פיילוט שקיים ברשת בתי החולים שלנו, פרויקט שנקרא יד ביד, שיש אחיות שנמצאות במכון הגסטרו, אחיות שהוכשרו לכך, שברגע שיש מישהו שמקבל הבחנה של חשד לממירות בקולונוסקופיה, מיד באותו רגע יש אחות שמלווה אותם, עוזרת להם בתמיכה, בבדיקות, בהכוונה. מניחה טיפה את הלחץ, בטח. לגמרי, כי אנשים בדרך כלל מתעוררים מהבדיקה, אומרים יש פה משהו חשוד, והם לא יודעים לאן לפנות ומה לעשות, ונכנסים באמת לסחרחרת כזאת של, אוקיי, אז איזה בדיקה, אז איזה טיפול, אז איזה רופא או רופאה. אז זה פרויקט מאוד מאוד יפה, שהאחיות ממש, יש להם הרבה כלים כדי לעזור למטופלים מרגע ההבחנה, ועד שמגיעים למכון האונקולוגי, וגם אחר כך, והחולים מאוד שמחים ומרוצים. זה מאוד מרגיע אותם בשלבים הראשונים, ותמיד יש להם כתובת גם בהמשך. כמה זה חשוב, אפילו ברמה המנטלית, הרגשית, לדעת שיש מי שמלווה אותך מרגע ההבנה שזה מה שקורה, ועד באמת המשך הדרך שלך, תהיה אשר תהיה. נכון. כל כך משמעותי, וכל הכבוד, זה נראה לי פיין-טיונינג כזה, למשהו שחייב לקרות. דוקטור אסתר טחובר, זמננו תם, זה מאוד מאוד מעניין, את עוסקת במקצוע מאוד מאוד קשה, אני חייבת לומר, וישר כוח,
מקווה שהקדמה ופריצות הדרך שאת מספרת לנו כאן עליהם רק ילכו והתקדמו, אבל לפחות שמגמת הקדמת הגיל או הפחתת הגיל תעצר. נקווה לטוב. אני מאוד מודה לך שבאת אלינו להתארח אצלנו היום בפודקאסט, ונתראה בפעם הבאה. תודה רבה. תודה רבה. מדיקו, פודקאסט הבריאות של ישראל, בהגשת פרופסור איתן פרידמן וטלי מצ. עקבו אחרינו בספוטיפיי, אפל פודקאסט, גוגל ויוטיוב.